פרשת תזריע, שבת ראש חודש ושבת פרשת החודש. החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. שמעתי פעם הרב עובדיה עליו השלום שהוא אמר שבחודש ניסן יש מעלה גדולה לכל ימי חודש ניסן. כל יום בראש חודש ניסן יש לו מעלה כאילו הוא ראש חודש. החודש הזה לכם ראש חודשים. כל יום ויום יש לו מעלה של ראש חודש. כל יום יש לו יום טוב בפני עצמו. ולכן אנחנו לא אומרים תחנון כל ראש חודש. רש"י כותב במסכת תענית שמשנכנס אדר מרבין בשמחה, אנחנו עכשיו כבר עוד מעט יוצאים מאדר. אבל רש"י מביא, משנכנס אדר מרבין בשמחה, ימי פורים ופסח, אלו ימים שנעשו בהם ניסים לישראל. אז משנכנס אדר זה לאו דווקא בגלל פורים, זה גם בגלל ניסן. כל הימים האלו, ימי פורים, ימי פסח, זה ימים שהמזל של עם ישראל הוא למעלה, והיית רק למעלה ולא תהיה למטה. אז סייעתא דשמיא, אנחנו מתחילים ונזכה בעזרת השם שבניסן יגלו ובניסן עתידים להיגאל, נזכה שיהיה השנה בעזרת השם. ניסן הזה בעזרת השם נגאל גאולת עולמים, בשובה, בנחת, בעזרת השם, הלוואי ונזכה. אז נראה, וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור. אישה כי תזריע וילדה זכר, ותמאה שבעת ימים, כי מן ידד דבותה תטבע. יש רמז יפה, שהגאון מווילנה מביא את זה, גם הכף החיים מביא. בסוף הפרשה הקודמת כתוב, להבדיל בין הטמא ובין הטהור, ובין החיה הנאכלת, ובין החיה אשר לא תאכל, ומיד הפרשה מתחילה, דבר אל בני ישראל לאמור, אישה כי תזריע וילדה זכר. הגמרא במסכת יומא מספרת שהייתה אישה מעוברת שהלכה ביום הכיפורים והריחה ריח של אוכל. וההלכה היא שאישה מעוברת שמריחה אז צריכה לאכול. אם היא לא תאכל, היא עלולה להסתכן ולהפיל את הוולד, יהיה לה סכנה מזה. אבל צריכים ללחוש לה לפני כן. אז הייתה עוברה שהריחה. באו לפני רבי, רבי יהודה הנשיא. אמר להם, לכו ותלחשו לה, יום הכיפורים היום, אסור לאכול. הלכו ולחשו לה, והיא נרגעה. ויצא ממנה רבי יוחנן, קרא עליו רבי את הפסוק, בטרם מצורך בבטן ידעתיך. עוד כשהייתה בבטן של אמא שלך, אז אני כבר ידעתי, הנה, יום הכיפורים, לחשו לך, אתה הבנת, קלטת, היום יום הכיפורים, תרגע קצת. והייתה אישה מעוברת אחרת שהריחה, גם ביום הכיפורים, הלכו ולחשו לה, ולא הלחישה. לא קיבלה את הלחישה, היו צריכים לתת לה לאכול. ויצא ממנה, הגמרא אומרת, שבתה יציר פרה. הוא היה עוצר את הפירות, גורם מחסור שיהיה, הוא היה חקלאי גדול, בעל יבול גדול. אבל היה גורם ששומר את הפירות אצלו במחסן, ככה היה יש מחסור בפירות, המחירים עולים, ואז הוא היה מוציא והוא מרגיש את אבו עלי, אני עכשיו אמכור בכמה שאני רוצה. היה רשע גדול, אסור לעשות כאלה דברים. לגרום להפקיע מחירים, לגרום לייקר את השער ולגרום לאנשים שיפסידו בגללו. רגע, אז הגמרא אומרת, זורו רשעים מרחם, אלה עוד בבטן של אמא שלו, אתה רואה שהוא כבר מושחת. יום הכיפורים אומרים לו יום הכיפורים היום, ולא מעניין אותו, עכשיו מעניין אותו האוכל שלו. לכן יש שער, הגמרא בבבא בתרא מביאה בדף צדיק, כמה מותר וכמה אסור. יש שיעורים שהחכמים קבעו, אבל סתם בן אדם עכשיו שיפקיע את המחירים ויגרום, זה אסור. והוא היה עושה כאלה דברים. אז זה הרמז שאצלנו כתוב. בלשון המשנה... רק במזון, בגלל שבני אדם... אולי, בגלל שבין... בלשון המשנה, אז חיה זה יולדת. בין החיה הנאכלת. אם אתה רוצה להבדיל בין הטמא ובין הטהור, בין החיה הנאכלת ובין החיה אשר לא תאכל, אתה רוצה להבדיל בין אישה טהורה לבין אישה טמאה, ואישה כי תזריע וילדה זכר, זאת אומרת שאחר כך יצא מן הוולד, אז תראה בין החיה הנאכלת, זאת אומרת היא יולדת שהיא אוכלת ביום הכיפורים, ובין החיה אשר לא תאכל. יש יולדת שהיא לא אוכלת, ואז זה טהור, זה יצא ממנו רבי יוחנן, שרבי יוחנן היה גדול הדור בעולם, שחיבר את התלמוד הירושלמי. כאן רואים כמה אדם צריך להקפיד שגם כשהאישה מעוברת שלא תעבור ולשמע דברים לא טובים. לא תשמע. לא כתוב שלא נאכלת אשר לא תאכל.
בחיה, כתוב בן החיה נאכלת. נאכלת. בן החיה אשר לא תאכל. לא כתוב בן החיה נאכלת ובן החיה אשר לא נאכלת. למה? כי מי שלא נאכלת היא גם לא תאכל. כי התורה לא תשתנה בשום זמן חס ושלום. אבל יש חיה שהיא נאכלת. אבל הגאון מווילנה אומר שאישה, אישה גם כשהיא מעוברת, אז העובר שומע את הדברים, בין אם זה דברים טובים, בין אם זה דברים שהם ישמור לא טובים. לכן צריך להיזהר שלא תשמע דברים לא טובים. ידוע מה שכתוב על רבי ישועה בן חנניה. רבי ישועה בן חנניה כתוב שאשרי יולדתו. למה? שאימא שלה הייתה באה, אימא שלה הייתה באה, עוד כשהייתה מעוברת, הייתה הולכת לבתי כנסיות ובתי מדרשות. והייתה אומרת, התפללו על העובר שבמעי. התפללו על העובר שייצא תלמיד חכם. אז אומרים שהיא באמת, כשהיא הייתה הולכת, אז היא הייתה רוצה שהעובר ישמע עוד דברי תורה. לא רק עם העגלה לבוא. עוד כשהיא מעוברת שישמע דברי תורה. אבל אם תבוא ותיכנס לבית המדרש, תגיד, גברת, מה את עושה פה? פה זה לא עזרת נשים. התבלבש בכתובת. אומרת, לא, אני צריכה עכשיו, תקרא לי לרבי יוחנן, תקרא לי לרבי עקיבא, אני רוצה ברכה בשביל זה, אני מרגישה קשה לי. ועד שרבי עקיבא יבוא, עד שילכו ויקראו לו, אז העובר לבינתיים ישמע עוד כמה דברי תורה. אז היא הרוויחה שהעובר שמע דברי תורה עוד לפני שהוא נולד. ואז יצא רבי ישועה בן חנניה, שהיה חכימא דיהודאיה, גמרא אומרת, היה חכם של היהודים. החוכמה שלו הייתה גדולה, אבל לא, לא רק מצד החוכמה, גם מצד הגדולה שלו, גם מצד התורה שלו. וזה התחיל עוד ממעי אמו. כמה חשוב שאדם יקפיד לשמוע ולהשמיע. לכן מרן החידה מביא שאדם ששומע שירים לא טובים, השם ישמור, שומע שירים של גויים. וזה שירים שהם לא טובים, שירים שיש בהם מילות, מילים של, של השם ישמור, מילים לא טובות. ויגיד לך, אני לא מבין את השפה הזאת, שומע את זה בשירים של הודים, שירים של לא יודע של מי. אני לא מבין את זה. אומר החידה, הנשמה של האדם מבינה, זה מטמא את הנשמה שלו. אבל הוא לא מבין כלום, זה לא קוראים לו, הוא נהנה מהטוקטוק שלהם, לא יודע ממה, אבל לא משנה. הנשמה מבינה, והנשמה זה גורם לה, זה גורם לה קרירות, זה גורם לה אחר כך דברים לא טובים. לכן אדם הרחק מן הכיעור ומן הדומה לו. דברים שהם לא טובים, בן אדם מתרחק מהם. לא אומר שהרב הזה צריך לשמוע איזה פריד, איזה... ויצא הרב עובדיה. אנחנו נצא רבע ממנו ונעשה מה שהוא עשה גם כן. הוא שמע, מה? טוב. לא דאגה. למה זה הפער? 25 אחוז. אדם, כי הלוואי ונהיה. אתה רואה? אבל זה 25 אחוז, אחוז אחד אפשר לצאת. אדם כי יהיה באור בשרו בפרשה, וידבר אדוני אל משה ואל אהרון לאמור. 25 אחוז זה לא? אדם כי יהיה באור בשרו, שאת או ספחת או בערת. והיה באור בשרו לנגע הצרעת, והובא אל אהרון הכהן או אל אחד מבניו הכהנים. וראה הכהן את הנגע באור הבשר, ושיער בנגע הפך לבן, ומראה הנגע עמוק מאור בשרו, נגע הצרעת הוא. וראה הוא הכהן ותימא אותו. אז אם יש שיער לבן, יעקב, אם יש שיער לבן, מה הדין של הצרעת? תמה. ואם בארת לבנה היא באור בשרו והאור כן מראה מן האור, ושיער שחור, מה הדין? טהור. יפה מאוד. איך זה? בדרך כלל אנחנו יודעים. אם זה שחור, תראה איך בן אדם אומר, אני שחור בעיניים. ויש פעמים, איך אומרים, ביום הכיפורים, כולנו מלאכים, לבנים, הכל לבן, מכף רגל ועד ראש. תוקחים תרנגולים לבנים, ברווזים לבנים, הכל שיהיה לבן. לבן, לבן. ביום הכיפורים, הלבן זה סימן של טהרה. וכאן, אם שיער בנגע הפך לבן, תמה. זה תפקום. צריך להיות הפוך. הלבן צריך להיות טהור. השחור צריך להיות תמה. הפירוש הוא, הגמרא אומרת, ככה ראיתי כתוב בספר זרע שמשון. היה רב גדול לפני 300 שנה. אז הוא כותב שהגמרא אומרת, רב יוסף אינגיד, רב יוסף היה לו כמו מוות קליני, חלה ונפטר לבית עולמו, עלה למעלה. אחר כך חזר בחזרה, חזר לחיים. וכשהוא חזר שאלו אותו מה ראית? אמר להם ראיתי, אלה האנשים שאתה חושב אותם פה, שהם חשובים גדולים, שם למעלה הם למטה אפס. העליונים למטה. ואלה שפה הם למטה, את אנשים פשוטים, לא מחשבים אותם ככה, אין להם לשכה ולא בטיח, שם הם למעלה.
זה הנגע הצרעת בא להראות לנו, תדע לך, העולם הזה זה העולם השקר. מה שנראה לך שחור, זה טהור הוא. מה שנראה לך לבן, זה סתם, זה מסונבר זה. זה לבן זה התאמה. אז למה ביום הכיפורים, הלבן זה סימן של טהרה? אז אומר, יום הכיפורים, זה לא קשור בכלל לעולם הזה. יום הכיפורים אנחנו דומים למלאכים. אנחנו לא אוכלים ולא שותים ואין לנו שיחה ויש לנו חמישה עינויים. כולנו כמו העולם הבא. זה מעין העולם הבא, בעולם הבא אין שקר. העולם הבא, הכל אמת. אז יש לנו שם את הלבן בתכלית, אז שם באמת הלבן ביום הכיפורים זה סימן של טהרה. לשן של זהורית שהייתה נהפכת ללבן, זה סימן של טהרה. אבל סתם ככה תדע לך, מה שאתה חושב שחור, זה טוב. מה שאתה חושב לבן, זה לא טוב. יש, אפשר להגיד בזה רמז גם. כמה פעמים אדם, כשיש לו כל מיני קשיים ויש לו כל מיני צרות וכל מיני דברים, אומרים לו, תדע לך, מה שאתה חושב שזה לא טוב, זה מה שטוב. ומה שאתה חושב טוב, לא תמיד זה טוב. הרבה פעמים, פתאים עברו ונענשו. יש פעמים שהאדם לא מבין איך הקדוש ברוך הוא משגיח עליו, ויש לו לפעמים טענות, ויש לו עצות ורעיונות, והוא יכול להיות היועץ המשפטי של הקדוש ברוך הוא, איך היה צריך להנהיג את העולם. למה לזה לתת ככה, ולמה לזה לתת ככה? גם כתוב ירמיהו שאל, מדוע דרך רשעים צלחה? משה רבנו שאל, צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, איך ייתכן? אין לנו תשובה לזה. רק כמו שאנחנו יודעים, שהקדוש ברוך הוא קורא הדורות מראש, והקדוש ברוך הוא יודע טוב מאוד מה הוא עשה, ואין שום דבר נעלם, והכל בא בחשבון. ולהפך, לפעמים דברים שאדם חושב, אדם חושב שזה לא טוב, זה מה שטוב. הנה, תראו, נחומש גמזו, הסיפור הידוע, נחומש גמזו, לקח ארגז מלא באבנים טובות ומרגליות, והוא הולך לקסר של הרומאים. בדרך, כולם יודעים, נכנס לבית מלון שמה, לא יודע איזה בית מלון, חמישה כוכבים או כוכבים בלי מלון, מה ששמה, ובלילה לקחו לו את כל האבנים, שמו לו שמה עפר, הגיע לקסר. הקסר רואה, התעצבן, אמרו לו, זה יכול להיות שזה מהעפר של אברהם. באמת ככה, היה חיבד אותו כבוד גדול. מה היה? בוא נחשוב. אם אנחנו משגם זו, היה הולך עם הארגז של האבנים טובות ומרגליות, ולא היו גונבים לו. וכשהוא היה מגיע לקסר, הקסר היה מקבל ארגז של אבנים טובות ומרגליות. לא היה מתעצבן. יכול להיות שגם הוא לא היה מתעצבן. גם לא היה מכבד אותו. מה הבאת לי? הבאת לי אבנים טובות ומרגליות. כזה יש לי בשפע. יש לי גם עודף. מה אני צריך את זה? לא, היהודים שלחו משהו למצוא חן בעיניך. טוב, אבל יש לי כזה. מה גרם שנחומש גמזו כל כך ימצא חן בעיני הקסר, והקסר התפעל מאוד דווקא מתוך זה שלקחו לו את האבנים ושמו לו שם האפר, ומה שעל פניו נראה, וואי, הבן אדם הולך להסתבך, תגיד לי, מה אתה עושה? אתה יודע, אתה הולך פה עם ארגז, הקסר יתלה אותך מיד. ודווקא זה גרם לו את הישועה הגדולה. הנה רואים שדווקא דבר שאדם חושב, זה הפוך ממה שאני חושב. והנה, זה מה שגורם לבן אדם, זה מה שמביא לו את הישועה, זה מה שמביא לו את הברכה בסופו של דבר. לדעת שמה שהשיער השחור זה גוף הטהור, והשיער הלבן לא תמיד הוא טהור. היה סיפור מעניין, שהייתה משפחה של כמה אחים, האחות, השם ישמור, זה היה שנה שעברה, האחות הייתה צריכה לעבור השתלת כליה. הכי קרוב זה שמישהו מבני המשפחה, האחים. היו ארבעה אחים, והם אמרו שהם יעשו מי יזכה במצווה, מי ייתן לאחות את הזה. החליטו שהם ייכנסו לרב חיים קניבסקי, ויעשו שם גורל, מי יתרום כליה לאחות שצריכה השתלה. ביום המיועד היה שם האח הצעיר מביניהם, מבין הארבעה, הוא לא היה שלם עם עצמו לתרום או לא לתרום, אבל כולם הולכים, אמר גם אני אלך. גם הוא הלך, והוא התפלל שהוא לא יצא. ויש, איך אומרים, אשר יגורתי בא לי. עשו שם את ההגרלה במעמד של רבן קניבסקי, ועל המזל שלו, הוא יצא. אז הוא אומר לרב, הרב, אני באמת, אני לא רציתי, אני לא עיניים לי, אבל הרב, אני מעדיף שלא. אז כולם היו בטוחים שכשהרב ישמע ככה, אז הוא יגיד, טוב, אתם יודעים, אבל נעשה הקהלה חדשה וזהו, יאללה. נעשה רק שלוש פתקים בלעדיו. אבל כשהוא אמר ככה, הרב אמר לו, לא, אתה יצאת משמיים,
לך אתה, תיתן אתה. הרב, לא, הרב. הרב אמר לו, יהיה לך מזה ברכה. תלך. הרב, אבל אני באמת לא רוצה. ואם אחר כך יהיה לי משהו מסובך, תלך ויהיה לך מזה ברכה. טוב, הרב אמר, אמר. קבעו תור לניתוח. בחדר אחד שוכבת האחות, ובחדר השני הוא. היא מחכה לניתוח, להשתלה, והרופאים הוציאו לו את הכליה. כשהוציאו את הכליה, ראו גידול קטן מתחת הכליה. והרופאים אמרו שאם לא היו עושים את הניתוח, הם לא היו רואים את זה. וזה מתקדם לכיוון הלבלב. עכשיו אפשר לטפל בזה. טוב, כמובן שאת הכליה הזאת כבר אי אפשר להשתיל, אז היו צריכים עכשיו השתלה אחרת, אבל הוא הרוויח את החיים שלו במתנה, הוא הרוויח את ה... את ה... זה הברכה. אדוני, אתה חושב, מה? למה שאני אעשה? אני עלול להפסיד. מה שאתה חושב שאתה מפסיד, אתה לא יודע איך הקדוש ברוך הוא דואג לך. הקדוש ברוך הוא מכין לך עכשיו ישועה מפה. אבל רואים כאן עוד דבר. כל המרחם על הבריות, מרחמים עליו מן השמיים. אי גופה, אתה רחמת על אחותך, גם מהשמיים סידרו לך ורחמו עליך. הקדימו לך כבר את התרופה מקודם. אבל אם לא היה מרחם, אז גם לא מרחמים עליו, יש חוק כזה. כל המרחם על הבריות מרחמים עליו מן השמיים. מידה כנגד מידה לא בטלה. מי שמרחם, מרחמים עליו. אנחנו בדור שצריכים רחמי שמיים. ישועה, רחמים בכלל ורחמים בפרט. כל אחד, השם ישמור, שומעים כל כך הרבה מקרים, ממקרים שונים. ואדם צריך פשוט טונות של רחמי שמיים. ממש קילוגרמים שירעיפו עליו. ברוך השם, הקדוש ברוך הוא תמיד מרעיף עלינו רחמי שמיים. מי שמסתכל, אז רואה רחמי שמיים. מי שמתלכלך לו החמצה, היום חשבתי, לא, החמצה התלכלכה. ברוך השם שיש יד והיא זזה והחמצה מכסה אותה. יש אנשים שגם אין להם יד, השם ישמור. אז ברוך השם, יש יד והחמצה מלוכלכת. ברוך השם שזה הצרה, שהחמצה מלוכלכת. מסתכל תמיד, איך אומרים, חכם, זה ראשי תיבות, חצי כוס מלאה. החכם מסתכל על מה שיש לו. הטיפש, אז הוא כל הזמן מתבחין על מה שאין. עשרות שנים הוא התבכיין על מה שאין לו ולא השיג, והוא יכתבו לו שם פה נטמן הבכיין. אבל החכם מסתכל תמיד על מה שכן יש לו. כמה רחמי שמיים הקדוש ברוך הוא מרחם עליו. ואם הוא מרחם על הבריות, אז מרחמים עליו מן השמיים. כתוב ש... כתוב שהמצורע, אז הוא בדד ישב מחוץ למחנה מושבו. ותמי תמי יקרא. למה תמי תמי יקרא? הוא היה צריך, הוא רצה הרי להפריד בין אדם לחברו, בין איש לאשתו. תמיד דיבר ודיבר ודיבר, דיבר להפריד. אז גם מהשמיים אמרו, אתה הפרדת, אין בעיה. יש לך בעיה, אתה מתוסבך עם כולם, נכון? יש לך טענות על זה, יש לך טענות על זה, יש לך טענות על זה. כולם לא בסדר. אה, בסדר, אין בעיה, נשלח אותך עכשיו שמה. תמי תמי יקרא, אפילו תמי מת. מי שהיה באוהל המת, מי שסחב עליו את המת, לא צריך לצאת מחוץ למחנה. יוצא מחוץ למחנה שכינה. טוב, בסדר, אבל במחנה ישראל מותר לו להיות. אבל זה המצורע הזה, מחוץ למחנה. ולא רק שהוא מחוץ למחנה, עכשיו אתה תלך ותחפש את כולם. וצריך להודיע צערו לרבים שיבקשו עליו רחמים. כל אלה שמקודם דיברת עליהם שהם לא טובים, זה פסלת אותו ככה, זה אמרת שהוא לא טוב. עכשיו אתה תבקש מהם, תמי תמי יקרא להודיע צערו לרבים. תבקשו עליי רחמים, תבקשו, תעשו מי שברך, שאני אהיה בריא. זה צריך להודיע צער. למה? מידה כנגד מידה. אומרים, הרב אלישיב אמר, ויראו העם את השם ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. מה הייתה האמונה של עם ישראל אז כשהם ראו את מעמד קריעת ים סוף? הם ראו כמה הקדוש ברוך הוא משלם מידה כנגד מידה. כי יש פעמים שהאדם עושה משהו לא טוב. מגיע לו עונש. לא משנה, ילד עשה משהו לא טוב בבית, עובד עשה משהו לא טוב בעבודה, אז צריך להעניש אותו, מענישים אותו. אבל תמיד מענישים אותו במידה כנגד מידה. לא תמיד, אין אפשרות לשלם תמיד מידה כנגד מידה. הוא עשה משהו לא טוב, תוריד לו במשכורת. זה מידה כנגד מידה. אתה כנסת אותו פה במשהו. עבר באדום, נתת לו כנס. זה מידה כנגד מידה. מה מידה כנגד מידה? לא חצי ולא מידה. איזה מידה? אבל אין מה לעשות. צריך לקנוס. אבל אצל הקדוש ברוך הוא, הכל מחושבן. הכל מידה כנגד מידה. הכל היה לפי... אתם זרקתם את הילדים שלהם ביור. או, מצוין. אז אתם גם כן תטבעו במים. יש אחד שהוא שעבד פחות, אז הוא... היה לו, ככה ירדו במצלות כמו אבן, ירדו מהר, צללו כעופרת במים אדירים. יש אחד שהוא שעבד בהם בקושי, אז זה ככה, כמו קש.
הוא התענה הרבה, כל אחד לפי הזה. כשעם ישראל ראו שהכל מחושבן במידה כנגד מידה, אז האמונה אצלהם התחדדה, ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. ומידה כנגד מידה לא בטלה. זה צריך לדעת. המשנה אומרת במסכת סוטה, בין לטוב בין למוטב. הנה מרים חיכתה לאחיה כמה שעות את הצו אחותו מרחוק לדעה מה יעשה לו. 7 ימים עם ישראל חיכו. והעם לא נסע עד יאסף מרים. כל אחד עם הזה שלו. אז זה גם כן הרעיון שלנו, ואנחנו ניקח אותו לעצמנו. מידה כנגד מידה גם ברחמי שמיים. כל המרחם על הבריות מרחמים עליו מן השמיים. ומרחמים עליו, מרחמים על הבריות, זה לא מחייב שתפתח עכשיו לשכת הרחמים או שער הרחמים. זה בדברים הפשוטים, בדברים הקלים. במה שנראה לך שאתה יכול עכשיו לעזור ולעשות ולסייע, אתה עושה את זה עכשיו בגלל שאתה מרחם על מישהו, אתה רוצה לטובתו, לא, לטוב, נטו לטובתו. תדע לך שאתה מושך על עצמך עכשיו רחמי שמיים. אתה מרחם, ירחמו עליך. הראתי סיפור מעניין מאוד. היה יהודי ש... יהודי ש... קם בבוקר, חלם איזה חלום לא טוב, אז הוא עשה עטבת חלום בברכת כהנים. אחרי שעשה עטבת חלום, אז... הלך בדק בפנקסים שלו כמה מעשרות הוא צריך להפריש, הפריש את המעשרות, יצא לו, לא יודע כמה זה סכום היה שם, 1036, ככה היה כתוב, נראה לי, הפריש את המעשרות ויצא ליום עבודה. יצא לעבודה, היה צריך לנסוע, היה לו אפשרות לנסוע לשומרון, או דרך רמלה, או דרך איילון. אמר, למה להצטבח עם הערבים? נסע דרך איילון. כשהוא נסע, אז הוא מספר שהייתה לו, הוא ראה איזה ג'יפ שבא ממולו, הנהג נרדם, והיה לו אפשרות או לפנות ימינה, זה למדרון, או שמאלה, זה כאילו חומה, הוא נתקע, או להתקע בג'יפ. לך תדע מה לעשות. הוא אומר, אני נמצא שברירה שניות ואני לא יודע מה לעשות. ואז הוא אמר, לא יודע מה, התפלל, אבל הוא אומר שבהצלה של רגע, בסופו של דבר נהייתה פתאום אפשרות רביעית. איך הוא לא יודע, אבל הקדוש ברוך הוא הציל אותו. הציל אותו, הקדוש ברוך הוא הציל אותו והוא ניצל וכולו ככה היה. הוא סיפר שאימא שלו גרה בלוס אנג'לס. ואז היא מצלצלת אליו. ושואל אותו, תגיד לי, מה שלומך? הכל ברוך השם, הכל בסדר. כמה שעות אחרי זה היא צלצלה אליו. לא, אני רוצה שתגיד לי מה היה, יש, היה איתך איזה משהו. אימא, למה את שואלת? היא אומרת לו שבעלה, אבא שלו, כבר נפטר. אצלהם זה עדיין היה בוקר, כשזה היה. כאילו זה היה לפנות בוקר. השעות אצלהם זה אחרת. אז היא מספרת לו שאבא שלה, כאילו שבעלה, מספר לה שהבן שלנו היום עשה איזה מעשה צדקה והוא ניצל ממיטה. צדקה תציל ממוות. אז היא אומרת לו, אני רוצה שתספר לי מה היה. ואז הוא סיפר לה. ואז אמר, תראו מה זה, אני ראיתי את זה על בשרי. מרחם על הבריות, מרחמים עליו מן השמיים. תראה, הנה הוא רחם, רחמו עליו. אין? מידה כנגד מידה. המידה הזאת היא מידה חזקה מאוד. אשרי מי שזוכה במידה הזאת, נזכה בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו. החודש הזה לכם יהיה ראש חודשים. נזכה בעזרת השם לצאת מהאפלה, לאור גדול, לאור של הגאולה, הגאולה הקרובה שתבוא במהרה בימינו, אמן. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. שטוח לדניאל, שדאג לברכת מזונות, יהיו מזונותיו מצויים בשפע. מה? תביא בעזרת השם ביום ראשון. אני אבוא לאכול, אמר. אתה יודע שהחודש הזה אמרנו, ראש חודשים. כל יום זה ראש חודש. אז תראה מה? כל יום מישהו אחר כזה, ואני אבוא לעשות תיקון לאוכל. אתה הראשון בתור. תיקון לאוכל, אני תיקון לאוכל. אין בעיה. טוב. אבל גם תמיד.